בית ספר יהלום נבחר על ידי משרד החינוך להשתתף בשתי תוכניות יוקרתיות. התוכנית הארצית של בתי ספר מדגימי תקשוב, התאמת מערכת החינוך למאה ה-21, ולתוכנית בתי ספר מובילי פדגוגיה. במסגרת תוכניות אלו נבחנו ונוסחו חזון ועיקרון פדגוגי. פנינו לתלמידי בית הספר ושאלנו מה מיוחד בבית הספר. מה שאני חושבת שטוב בבית הספר זה בעצם היחס של המורים לתלמידים, הרגישות, האכפתיות, הנתינה שבעצם אכפת לך שכל מורה מכיר בעצם כל תלמיד והוא יכול לעזור לו, הוא יודע כבר מה הוא צריך וזה נורא עוזר. כמו שאמרו קודם, גם אני מרוצה בעניין הזה של התקשוב. בעיקר בעיקר בשביל הילדים הקטנים שלא כל כך אוהבים ללמוד בספר, זה הרבה יותר כיף. ואני יודעת, אני בכיתה ד'. מה שאני אוהבת בבית הספר שלנו זה שאנחנו משתפים מידע אחד עם השני דרך האינטרנט, ובעצם אנחנו יכולים ללמוד אחד מהשני בדרכים שונות. אנחנו גם יכולים ללמוד ממדינות שונות, לשתף מידע אחד עם השני, ללמוד יותר על אנשים במקומות שונים בעולם, וכך בעצם להשאיר את הידע שלנו. יש לנו המון מחשבים שעוזרים לנו ללמוד יותר ולמידה יותר מענה. יש לנו צוות טכנאים ואני חלק מהם. אני עברתי לכאן מלפני שנה, ואני חושב שכל התלמידים כאן קיבלו אותי ממש יפה, והמורים מלמדים פה ממש טוב, ואני גם במועצת התלמידים וזה ממש כיף להיות חלק ממנה, ואני מרגיש כאילו אני שייך לכאן כבר הרבה זמן. אז מה שלדעתי טוב בבית הספר זה שהמורים מהווים לתלמידים אוזן קשבת ומאוד אכפת להם מהם, וכל ילד שיש לו בעיה או שהוא רוצה שיקשיבו לו, אז הוא פונה או למורים או למנהלת. מדברי התלמידים עולה כי למידה בסביבות מתוקשבות הינה תרבות ואורח חיים בבית הספר. ייחודו של העיקרון הפדגוגי הינו שילוב הטכנולוגיה במהלך השיעורים. שילוב זה מאפשר הוראה למידה דינמית, גמישה, מותאמת למצבים ולשונות בין הלומדים. הוראה בסביבה מתוקשבת מעוררת הנאה והנאה, סקרנות ועניין, מפתחת למידת חקר, לומד עצמאי בעל מכוונות עצמית, למידה שיתופית והבניית ידע חדש של הלומדים. בנוסף, מאפשרת נראות ומשוב מיידי לתוצרי למידה. על כן, בית הספר שם את השימוש בטכנולוגיה כמנוף לפדגוגיה איכותית. הכלים המביאים את המידע לקצות האצבעות מכל מקום ובכל רגע כבר נמצאים בידיהם של מאות ואלפי תלמידים. מורים חייבים לחפש דרכים, לשפר ולגוון את ההוראה ולהרחיב את מטרותיו של המעשה החינוכי. תפיסה חינוכית זו מיושמת הלכה למעשה בבית ספר יהלום ברמת גן. Well, we decided we wanted to do pen pals.
And we thought we would write letters or emails with another country. And with the help of Orly, we found someone in Norway who was also looking for something similar. Instead of doing pen pals, we chose to use Skype so that the students could see each other and talk to each other personally. And it worked pretty well. The teacher in Norway, he's a social science teacher. And he took his 2 8th grade groups and split them. We did the same with 7th and 8th grade, and we put them into groups of 2 or 3 so that they were able to talk to each other. What we would like to do is eventually create a blog or some type of thing so that the students in Norway and the students from here can work on something together. The idea is to not just have it be a conversation and have it end, to talk about what they learned from it and to see what their neighbors learned from it, and possibly to do it again with even maybe another country and to continue this as a learning experience. ביהלום מטפחים תלמידים המתמודדים עם אתגרי האלף השלישי ומיומנויות המאה ה-21. יחד עם זאת, אנו מחנכים ומטפחים ערכים כגון כבוד לזולת, הקשבה וקבלת השונה. אנו מאמינים בדיאלוג מכבד ובשמירה על כללי בית הספר המעניקים תחושת שייכות ומוגנות.